אנחנו מתרגשים כמו כל, כל אבא וכל אמא. שראים את הבן הולך לצבא. אנחנו מלאים בגאווה. וגם דאגה טבעית. כולם מכירים את זה. כל בית בישראל, אנחנו לא שמנים. אמרתי לאבנר שישמור על המדינה וישמור גם על עצמו. ואני מאחל לכל החיילים שמתגייסים היום הצלחה, ולכל ההורים שמתרגשים כמונו שירגעו, שיהיה בסדר. ושיחזרו כולם בשלום הביתה. מאוד קשה, כמו לכל אמא. תודה חבר'ה, שלום, שלום לך. תודה רבה.